נשאר עוד רגע, מבט אחרון בעיני הניצולת. ואם בכל זאת משהו השתנה אז עכשיו, כי יש עוד רגע אחד, זה לא משנה אם היא תחזור אליי וכלום לא ישתנה. רק אם יש שם מישהי שהיא מחכה לתת לי מקום להציל אותה, כי בכל רגע היא רוצה להרגיש רק את עצמה בתוך הצליל שמתנגן, בתוך הרגע שיקבר עמוק בתוכה. אז מה זה גורם לה? מה זה גורם? שהיא מנותקת והצליל שלה צורם. אז מה זה גורם לה? מה זה גורם? שאני איתה והיא במקום אחר. נשאר עוד רגע, משפט אחרון לפני שכל זה יתמוטט. אולי בכל זאת תגלי הבנה, כי את יודעת יש עוד רגע אחד, ואולי זה לא זה. את מתרחקת ואני מנסה, ואם יש שם מישהי שרוצה לתת לי מקום להבין אותה, כי בכל רגע היא רוצה להרגיש רק את עצמה בתוך הצליל שמתגבר, בתוך הרגע שיקבר עמוק בליבה. אז מה זה גורם לה? שהיא מנותקת והצליל שלה צורם. אז מה זה גורם לה? מה זה גורם? שאני איתה והיא במקום אחר. שהיא מנותקת והצליל שלה צורם. אז מה זה גורם לה? מה זה גורם? שאני איתה והיא במקום אחר.